שלום לכל הילדים. לא שמעתי את השלום שלכם. שלום! עכשיו שמעתי אותו. לי קוראים שני, ואני שחקנית, ומספרת סיפורים. והיום באתי לספר לכם סיפור, אתם יודעים על מה? כבר גיליתם, לא? הצבעים. על הצבעים. בואו נראה איזה צבעים הבאתי איתי. איזה צבע זה? ירוק! נכון. וזה? ירוק! וזה? אדום! ומה יש פה ביניהם? כחול! היום, בסיפור שלי, יהיו המון צבעים, אבל בעיקר אדום, כחול, צהוב וירוק. אתם עוד מעט תקבלו ממני צבע, מטפחת. כל אחד שיקבל ממני מטפחת עם צבע, ישים אותה מתחת לכיסא. וכשאני אגיד לכם, תוציאו אותה מתחת לכיסא, ותעשו איתי את התנועות. אתם מוכנים להתחיל את הסיפור? כן! נהדר. אז בואו נקשיב לצליל המיוחד, לצליל של הצבעים. קד. עוד קטן, ארוך. ארוך. קטן. פעמון. פעמון. עוד פעמון. שם הסיפור שלנו, ממלכת הצבעים. הרחק, הרחק, מעבר לאגמים הכחולים, מעבר ליערות הירוקים, מעבר לחולות הצהובים, מעבר לפרדסים, הייתה ממלכה, ממלכה של צבעים. לכל צבע בממלכה היה תפקיד. איזה צבע? זה אדום! האדום נתן את הצבע שלו לפירות, לפרחים. אדום! האדום היה גם הצבע של הדם שזרם בתוך הגוף של האנשים. האדום היה צבע האהבה. אדום. איזה צבע? איזה צבע? איזה צבע? זה? הירוק נתן את צבעו לעצים, לצמחים, לעלים, לדשא. הירוק הוא צבע הצמיחה. איזה צבע? אדום! איזה צבע? זה? הכחול היה הצבע של המים וגם של השמיים. הכחול. איזה צבע? זה? הצהוב היה צבעה של השמש שחיממה את כולם. אל ממלכת הצבעים הוביל שביל, שביל ארוך וצבעוני. שביל הצבעים. מי שהלך בשביל היה מגיע אל קשת הצבעים. הבה ונראה את השביל.
היה מתמלא בצבעים, צבעים צבעוניים, כל צבעי הקשת. בכל בוקר היו הצבעים שרים את שיר הצבעים. אני אחלק לכם עכשיו את הצבעים. כל מי שמקבל ממני צבע, שם אותו מתחת לכיסא. תופסים? שמים מתחת לכיסא. אדום, צהוב, ירוק, לבן, כחול. אדום, צהוב, לבן, ירוק, לא, לבן, כחול. אדום, לבן, צהוב, לבן, ירוק, לבן, כחול. לבן, אדום, לבן, צהוב. צהוב, רגע, אני רוצה ירוק. לבן. די. מה שיוצא, אני מרוצה. ירוק. כחול, אדום, צהוב, כחול. כל הצבעים עומדים על הרגליים, ליד המקומות. לא, אני לא רוצה. כולם מזיזים את הצבע מצד לצד וקוראים אחריי. כל הצבעים! כל הצבעים! כל הצבעים בעולם! כולם מאירים! אור פה נותנים! אור של הצבעים! כולם חוזרים לשבת, שמים את המטפחת מתחת לכיסא. מתחת לכיסא. כך היו שרים הצבעים בכל יום. אך הנה, יום אחד, תקשיבו מה קרה. הצבעים הסתכלו למטה אל האדמה, ומה הם ראו שם? הם ראו שלמטה, בארץ, על האדמה, חיים להם בני האדם. חיים להם האנשים, הילדים, הזקנים. ובין כל האנשים היה גם איש אחד מאוד מאוד מיוחד. האיש הזה היה איש רם ונישא. וכל האנשים האחרים היו משתחווים לפניו וקוראים, יחי המלך! יחי המלך. יחי אדוננו המלך! יחי אדוננו המלך. לאיש הזה היה על הראש מלך. כתר לא. נוצץ ויקר. לא. ראו הצבעים את הכתר של המלך לא. והסתנוורו. ראו הצבעים את הכתר של המלך וגם הם רצו כתר. גם הם רצו מלך שישים את הכתר על הראש שלו. מה עשו הצבעים? החליטו לבחור לעצמם מלך. מלך הצבעים. כל הצבעים עומדים על הרגליים. כל אחד מחזיק את הצבע שלו, יד אחת למעלה, יד שנייה למטה, ואחריי קוראים. מוכנים? רגע אחד. קראו אחריי. טו טו דו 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 דו.
חזרו למקומותיהם והחלו מתכוננים לתחרות. כל אחד שפשף את עצמו, כל אחד הבריק את עצמו, כל אחד צחצח, התקלח, התאפר, התגנדר. כל אחד רצה להראות שהוא היפה והטוב ביותר. מיד תתחיל התחרות הגדולה. כולם מניחים את הצבעים מתחת לכיסא, ואת הכתר הניחו הצבעים על הכיסא המלכותי. מיד יגיעו הצבעים אל הכתר, ואנחנו נראה מי הצבע הטוב מכולם, מי יהיה המלך כמובן. הצבעים הלכו להם בשביל אל עבר הכתר. מיד נראה מי הצבע הראשון שיגיע אל הכתר. הצבע הראשון שהופיע ובא אל הכתר היה אדום. כל מי שיש לו צבע אדום לוקח את האדום, רק מי שיש לו אדום, רק האדומים, שאר הילדים נשארים לשבת. מי שיש לו אדום עומד על הרגליים עם האדום, רק האדומים מצד לצד מזיזים את האדום. עיגול גדול, עיגול אדום. מכינים כדור אדום, וכשאני אגיד אדום זורקים ותופסים. מוכנים? 3, 4, אדום! ושוב 3, 4, אדום! מנערים, סיבוב למטה, למעלה, למטה, למעלה. תקראו אחריי. יחי האדום! אני הכי טוב! אני המלך! כך קרא האדום וחזר אל המקום. כל האדומים חוזרים לשבת. מחיאות כפיים לאדום! התיישב לו האדום על הכתר. כל האדומים מחזירים את המטפחת מתחת לכיסא. התיישב לו האדום וחיכה, והנה, תראו מי זה בא. מי זה? רק הירוקים מחזיקים את הירוק ונעמדים. רגע. רותם קומי. מי יש לו ירוק? עומדים הירוקים מצד לצד. ירוקים, רק הירוקים. בואו. עיגול ירוק גדול. לא, אתה כחול, לא קראתי לכחול, רק הירוק. סיבוב ירוק. דניאל, מכינים כדור ירוק. כשאני קוראת ירוק, זורקים את הירוק ותופסים. 3, 4, ירוק! פעם נוספת. מכנים ירוקים? רק הירוקים. אדום לשבת. 3, 4, ירוק! מצד לצד. ותקראו אחריי. אני! אחי! הכי מתאים! להיות למלך הצבעים! מחיאות כפיים לירוק! לא שמעתי! כל הירוקים חוזרים לשבת. אורלי, אל תעמדי לי באמצע. התיישב הירוק לצד האדום על הכתר וחיכה. שלפתע, מי זה בא? כל הכחולים יושבים על הרגליים, הכחול, אתה גם נועם. תרים את שלך. סף עכשיו שלך כחול. כחולים.
ליפול על הכתר וחיכה. והנה, אחרון, מי בא? כל הצהובים עומדים על הרגליים, מתכוננים, מוכנים? רק הצהובים. מצד לצד.